האוכלוסייה שתגיע לכם זה מרצף של תפקודים. זה אומר שאתם תידרשו לקלח דיירים, אתם תידרשו להכיל דיירים, אתם תידרשו לחוות התקפי זעם יכול להיות ואלימות. ואתם תצטרכו לעשות את הדברים האלה, ואני מדגישה, רבים מהם הם אנשים חסרי ישע, שחוק חסרי הישע תקף לגבם. זה אומר, אני יודעת שאולי זה בנאלי להגיד, אבל אני רוצה להגיד את זה, אלה אנשים שצריך להתנהג להם בכבוד, באמת להיכנס למשמרת עם אורך רוח, להיעזר אחד בשני, ולהתנהג למרות הקושי ולמרות מצב הקיצון שתהיו, בהתאם לכללים ולנהלים שקיימים. זה חבר'ה שאנחנו המסגרת הרביעית שקלטה אותם, אתם הולכים להיות המסגרת החמישית שקולטת אותם תוך חודש. תחשבו, זה חבר'ה עם מוגבלות שכלית קשה, חבר'ה נמוכים, חלקם מקווים אוטיסטים, שמועברים ממקום למקום, ממקום למקום. כשהם הגיעו אלינו, אנשים מהאמבולנס הביאו לנו רטיות לקשור אותם למיטות, כי הם לא ידעו איך להתנהל איתם. עכשיו, אין איזה קסמים או איזשהו ניסיון רב שנים שצריך בשביל לדעת איך לדבר ואיך לטפל בהם, אלא כן צריך לקבל אותם כמו שהם, עם חיוך, עם המון אהבה. זה אומנם אנשים מגילאים של 20 עד 40, חלקם בתוכם הם כמו ילדים בני שנתיים. ואנחנו נכנסים בעוד 72 שעות לחג הפסח. חג הפסח ידוע בהתכנסויות משפחתיות, הוא ידוע בכל המועד בהתכנסויות משפחתיות ברחבי הארץ היפה והמדהימה שלנו, בחיק הטבע, בפארקים וכדומה. לא הפעם, לא השנה, וגם לא לחגיגות המימונה הצפויות בצאת החג השני. גם כן מקום שבו, מקומות שבהם ידועה התכנסות גדולה מאוד, לא השנה. תהיינה חגיגות ליל סדר וחול מועד וטיולים ברחבי הארץ וחגיגות מימונה לאחר שנעבור את המשבר הזה של נגיף הקורונה.